שיש דרך הבנה של המושג המזל, כן? העולם הפיזי. כן. כן? כשאנחנו מדברים על צבאות השמיים, המושג צבא, כן? כמו השם צבאות, אלוקים צבאות, מושג צבא. למה אנחנו קוראים למערכת השמיים בשם צבא? כי הצבא הארצי, הצבא של למטה, הוא המודל, כן, של איזשהו ארגון שפועל על פי כללים איך לומר, נוקשים. נוקשים. זה המודל של הארגון, כן? שהוא ארגון, דהיינו שהוא אורגניזם מסוים, בנוי ככה, אבל שבו מלמעלה למטה, כן? יש עניין של פיקוד. אני זוכר למשל כשהייתי, כי גם זה הייתי בצבא הצרפתי, אחר כך הייתי בצבא הישראלי, אבל הייתי בצבא הצרפתי, אז היה איזשהו עניין מאוד חשוב. אתה רוצה, שזה ההפך ממה שלמדנו כאן לגבי התפילה ודברים כאלה וכו', יש לך משהו לומר לרמטכ"ל, מותר לך, אבל זה צריך לעבור דרך ההיררכיה. כן? זאת אומרת שאתה מדבר עם הרב טוראי, והרב טוראי ידבר עם הסמל, והסמל ידבר וכו', וכל אחד יעביר הלאה, כי יש עקרונית איזה צו מאוד נוקשה גם בצבא, שהוא מחויב להעביר את המכתב לדרג הלמעלה. זה עובר דרכו, אבל הוא חייב להעביר את זה הלאה. אבל אתה לא יכול להרשות לעצמך לפנות ישירות לדרג העליון. אז הארגון, ההתארגנות הצבאית הפיקודית הזאת, אפשר להשליך אותה כביכול על גורמי השמיים, כי גם הם פועלים לפי סדר נוקשה מאוד. ולכן אפשר לדעת בדיוק איפה יהיה כוכב מסוים בתאריך מסוים, אפילו מאות שנים קדימה. כי זה מדויק להפליא. והמדע הראשון, כן, היה אסטרונומיה. ולכן, כשאנחנו מדברים על העניין הזה, אז המושג של המזלות וכל העניין הזה, המשמעות של הדבר, לסופו של דבר, כשאנחנו מתרגמים את זה במושגים שלנו, זה חוקי הפיזיקה. עכשיו, מי שיודע קצת משהו מחוקי הפיזיקה, יודע שיש מעל חוקי הפיזיקה, חוקי המתמטיקה. שהפיזיקה מהווה איזושהי קירוב לחוק המתמטי. למה? כי החוק המתמטי, הפרינציפ, הכלל המתמטי, הוא מדבר על מציאות שהיא לא גשמית. אני יכול לקחת איזושהי גולה ולדחוף אותה על השולחן. על פי חוקי המתמטיקה, היא צריכה להמשיך להתגלגל בצורה אינסופית. אין שום סיבה שהיא תעצור. למה היא עוצרת?
כי למשל החיכוך בין הגלגל לבין השולחן גורם לה שזה עוצר אותה הדרגתית. אבל אם אני רוצה לדעת מהם חוקי התנועה שלה, אז זה חוקים מתמטיים. עכשיו, כשאני רוצה לדעת איזה דחף אני צריך לתת לה, לאותה הגולה כדי שהיא תגיע לאיזשהו וכו', אז אני צריך לדעת, להכיר את הגורם של החיכוך ועד כמה זה בולם וכו'. זאת אומרת שאנחנו יודעים שהיות וכל הדברים הגופניים, הגשמיים, הם, כפי שאריסטו היה אומר, הם שייכים לעולם ההווה ונפסד, אז כשאנחנו חיים על פי הכללים הפיזיקליים כאלו, אז אנחנו יודעים שהשימוש בכלים הוא גורם ל, איך אומרים בחוזה ההשכרה, בבלי סביר. אבל יש בלי, יש מי שאצלו יותר זה וכו'. בתוכנית אחת בטלוויזיה הגיע מישהו והמראיינת אומרת, נראה לי שיש לי כאן טעות על הצטל שלי. אומרים שאתה בן 92? לא יאמן. ואתה אומרים גבר שהוא ממש מתנהג וכו'. ומה הסוד? הכל במידה. אבל זאת שאפשר לתמרד, אבל לא חיים לעולם. המיתוש של דבר כן, אבל לא. הגוף לא, לא חי לעולם. הוא מתנוון. האדם זה משהו אחר. אנחנו קוראים קהלת? אני לא קורא, גרשון קורא. אה, גרשון קורא. האמת היא שסיני קורא, אבל הוא לא פה. כתוב שמה את לכל? כתוב. אז יש סוד בדבר. נסיים היום, נפסיק בזה היום. שהחיים הם מאבק תדירי בין האדם לבין הזמן. אם האדם גובר זה נצח, אם הזמן גובר זה מוות. אז אנחנו צריכים לדאוג לכך שהאדם ינצח את הזמן. כי הזמן זה, כפי שאומר קהלת, יש שני הצדדים. זה את לבנות ואת להפך וכו'. אז תלוי, העיקר תלוי באיזה צד של הדואליזם הזה אתה רוצה להעמיד את עצמך. ואפילו כאשר יש מצב כזה שצריך להרוס, כן? אז זה רק על מנת לבנות. ואז ההריסה עצמה היא שייכת לבנייה. ולא סתם, כפי שהיו עושים הברברים, להרוס את הכל. איך קוראים לברבריות של ימינו? זה
זה מתחיל במילה פוסט. הפוסט מודרניזם. שכוונתו רק סתם להרוס את הכל. לא לשים שום דבר במקום. כי כל דבר שתעמיד צריך להרוס אותו. ואף על פי שלפי הסדר של העניינים זה מגיע מאוחר יותר מהזרם הזה, הוא לא חדש. זה, זה, זה התחיל בסוף שנות ה-40 והתפתח בדרך שנות ה-50 וכו'. אבל זה מגיע בשנים האחרונות, כן? באחד השיאים של הזרם הזה, זה הריסת המשפחה. הריסת הקשר של התולדות. שילד ידע מי הם ההורים שלו מבחנה. בעיה גדולה, אתה יודע, היה פעם סרט שנקרא Howard the Duck, על איזה ברווז שמדבר. והגישו לו ארוחת בוקר, ביצה עין. אז הוא הזדעזע וצרח, מה אתה חושב, שאני קליבל? זה בדיוק בזה, מגיע ילד למעבדה בכימיה, רואה מבחנה, אמא! רבא! הורה א', אבל צריך לדעת שזה מכוון, זה לא קורה סתם. וכל העניין שהתחיל בעוצמתו לפני כ-20 שנה, וכלי המגדר, כדי לנתק את המין מהמגדר, כאילו זה שני דברים. כאילו זכר ונקבה הם מושגים סוציולוגיים, לא ביולוגיים, לא פיזיולוגיים. את חושבת שאת אישה? כאישה את תוצר של החברה. ואנשים בולעים את זה ולא שמים לב עד כמה זה שקרי. לא כולם בולים את זה. הרבה. כי כשהדברים נאמרים על ידי גורמים שמוקנים להם סמכות, רציונליות. הדבר המדהים הוא, אני קצת עוקב מה שקורה בארצות הברית. בארצות הברית ישנה תגובת נגד ממוסדת חזקה מאוד. תנועה שמרנית. אז זאת הבעיה. איך להתנגד לזרם הזה, תוך כדי שאתה לא שמרן, אלא פרוגרסיסט. אם זה מזוהה עם לא רק שורשים, אלא דברים השייכים לעבר, שהם פסה, שהם לא אקטואליים, שהם לא מודרניים, שהם לא וכולי, אז זה מחליש. זאת אומרת, והדממה שנעשית פה יותר טוב? לא. אבל אנחנו נמצאים בעולם שבו גם בתזונה אחד הארגומנטים למכירת תזונה וכו', שאין חומר משמר.
אז אין חומר משמר, זאת אומרת שאתה צריך לצחוך את זה מיד, מהר מאוד. נכון. כן? וזאת אומרת שאתה צריך להיות קונה חכם, לא לקנות יותר ממה שאתה יכול לצחוך תוך זמן מסוים, כי אחרת זה יתקלקל, וזה יש הלכה מפורשת נגד זה, שזה נקרא בל תשחית. בחקלאות זה לומר, אנחנו לא משתמשים בכל החומרים הכימיים הנוראים שמרעילים את האדמה ומרעילים את החרקים ומרעילים את האדם וכו', אלא הכל צריך להיות עכשיו ביו, ביולוגי. כן? יש סרטי מה כאלה ביו שאתה משתמש כדי להילחם במזיקים, הם בעצמם נשים מפלצות. אני זה. כן. אני זוכר פעם, יש עכשיו הדברים הנוראים האלו של הפרסומות הטלפוניות. לפעמים זה לא תקליט, יש מישהו או מישהי שנמצא ב... היא רוצה למכור לי איזה שהוא, לא זוכר מה ש... והארגומנט הזה, זה טבעי 100%. זאת אומרת, הרבה מהרעלים הכי טוב הם טבעיים 100%, כן. יש פטריות למשל, וואלה, פטריות, זה טבעי. כן, גם פטריות רעל. יש פטריות קטלניות. טוב, רבותיי, שיהיה לנו שבת שלום. שבת שלום, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לששון, ונתראה בעזרת השם במוצאי שבת בשעה 11:30. ככה קראתי. 11:30 קבענו? זה מה שקראתי במודעה. אוקיי, 11:30, זה, אם זה מה שכתוב במודעה, מי אני שאני אתווכח? זה כדי לתת זמן לאנשים להגיע, כן, אחר מלווה מלכה. כן, טוב.